שלום רמי קליינשטיין. שלום כיפה. נשמע, איך זה להיות פרס מפעל חיים? אתה מרגיש קצת מסכמים אותך? קצת מה? מסכמים אותך. לא רוצה שיסכמו. פרס מפעל חיים נהדר. אני מגיע לפה על שתי רגליים, לא צריך מקל, לא צריך שיסחבו אותי, וזה מאוד יפה. אני אקח את הפרס, אני אשים אותו בבית, ואני אמשיך לעבוד. אני חושב שאחד הפרסים המדהימים שקרו לך השנה, שהפכת לסבא. איך זה להיות סבא? זה פרס הרבה יותר חשוב. איך להיות? כן, להיות סבא זה פרס הרבה יותר מהותי. אני אוהב את הקהל, אני אוהב את אקום, אבל אתה יכול להשוות את זה להיות סבא? לא חושב. אחד מהשיתופי פעולה שעשית זה חזרת לעבוד עם ריטה בשנים האחרונות. איך זה היה לחזור להיות על אותה במה? זה היה משהו, חוויה מרגשת. אנחנו התחלנו לעבוד קצת לפני הקורונה, ועשינו דרך, ואין ספק שהיא הבת הזוג המוזיקלית שלי לתמיד, וזה כל כך כיף שאנחנו חזרנו, והגענו לכל כך הרבה קהל, וזה כנראה הקהל הצביע ברגליים ובאוזניים. האחרונה, מחכה עוד שיר ממך בקרוב? אולי? למה לא? אין לדעת. אני לא הפסקתי לעבוד. האולפן פתוח, היד רושמת, המפעל לא נסגר. תודה רבה, רמי.